ליאון, ליאון. אתה מרגיש בסדר? כל היום התנהגת מוזר. אני לא חולה אם זה מה שאת שואלת. אני רוצה לשאול אותך משהו, ובבקשה תענה לי הפעם בלי לברוח. אתה מתגעגע ליולנדה? בגלל זה אתה מתעצבן כל פעם שאני מזכירה אותה? אני לא. כן. אני לא כל כך. אני... אוף, זה לא עובד. לילי, אני רוצה להיות לבד. ליאון, ליאון. תישאר פה. אוקיי? אני אלך להתקלח, וככה יהיה לך קצת זמן לבד. אבל שתדע שזה עוזר לדבר על רגשות. ושגם אם אתה מתגעגע ליולנדה, אז אני לא אכעס. פעם אני נפרד ממך סופית. אני לא רוצה לשקר, זה מכניס אותי למתח. אני לא מצליח להיות ככה ליד לילי, ואני אוהב להיות ליד לילי. ליאון, אתה נשמע נסער. האם אתה שלם עם ההחלטה להיפרד ממני? לא. את הדבר הכי חכם שיצרתי, יולנדה. טובה לי, ואת עוזרת לי, ואני ממש ממש צריך אותך. אני לא מאמינה ששיקרת לי כל הזמן הזה. אני לא שיקרתי, לילי, אני הסתרתי. אני לא יודע לשקר. לילי, אני לא יודע לשקר, לילי.